פרק ה. ויבואו כל שבטי ישראל אל דוד חברונה, ויאמרו לאמור, הננו עצמך ובשרך אנחנו, גם אתמול גם שלשום, בהיות שאול מלך עלינו, אתה היית המוציא והמביא את ישראל. ויאמר אדוני לך, אתה תרעה את עמי את ישראל, ואתה תהיה לנגיד על ישראל. ויבואו כל זקני ישראל אל המלך חברונה, ויכרות להם המלך דוד ברית בחברון לפני אדוני, וימשחו את דוד למלך על ישראל. בן 30 שנה דוד במולכו, 40 שנה מלך. בחברון מלך על יהודה 7 שנים ו6 חודשים, ובירושלים מלך 33 שנה על כל ישראל ויהודה. וילך המלך ואנשיו ירושלים אל היבוסי יושב הארץ, ויאמר לדוד לאמור, לא תבוא הנה, כי אם הסירך העברים והפסחים לאמור, לא יבוא דוד הנה. וילכוד דוד את מצודת ציון, היא עיר דוד. ויאמר דוד ביום ההוא, כל מכה יבוסי ויגע בצינור, ואת הפסחים ואת העברים שנואי נפש דוד, על כן יאמרו, עיוור ופיסח לא יבוא אל הבית. וישב דוד במצודה, ויקרא לה עיר דוד, ויבן דוד סביב מן המילו וביתה. וילך דוד הלוך וגדול, ואדוני אלוהי צבאות עמו. וישלח חירם מלך צור מלאכים אל דוד, ועצי ארזים וחרשי עץ וחרשי אבן קיר, ויבנו בית לדוד. וידע דוד כי הכינו אדוני למלך על ישראל, וכי נישא ממלכתו בעבור עמו ישראל. ויקח דוד עוד פלגשים ונשים מירושלים אחרי בואו מחברון, ויוולדו עוד לדוד בנים ובנות. ואלה שמות הילודים לו בירושלים, שמוע ושובב ונתן ושלמה, ויבחר ואלישוע ונפג ויפיע, ואלישמע ואלידע ואלי פלט. וישמעו פלישתים כי משחו את דוד למלך על ישראל, ויעלו כל פלישתים לבקש את דוד, וישמע דוד וירד אל המצודה. ופלישתים באו וינטשו בעמק רפאים, וישאל דוד באדוני לאמור, האעלה אל פלישתים, התיתנם בידי? ויאמר אדוני אל דוד, עלה, כי נתון אתן את הפלישתים בידיך. ויבוא דוד בבעל פרסים, ויקם שם דוד, ויאמר, פרץ אדוני את אויבי לפני כפרץ מים, על כן קרא שם המקום ההוא בעל פרסים. ויעזבו שם את עצביהם, ויסאם דוד ואנשיו. ויוסיפו עוד פלישתים לעלות, וינטשו בעמק רפאים. וישאל דוד באדוני ויאמר, לא תעלה, הסב אל אחריהם, ובאת להם ממול בחיים. והיא, כשומעך את כל צעדה בראשי הבחיים, אז תחרץ, כי אז יצא אדוני לפניך להכות במחנה פלישתים. ויעש דוד כן, כאשר ציווהו אדוני, ויח את פלישתים מגבע עד בואך גזר.